اللي بيك داري وبعمر انا شاري وانا اللي بيك داري وبعمر انا شاري بس انت بتداري. בניגוד לקירגיסטן שהחוויה האנושית הייתה החוויה השלטת שם, בטאג'יקיסטן הפוך, החוויה הנופית, הטבע, מה שראינו סביבנו היה הדבר העיקרי, שפחות פגשנו אנשים כי הפמיר הוא די מבודד. הפמיר זה רכס הרים שנמצא בין טאג'יקיסטן לסין לאפגניסטן וקירגיסטן גם בעצם. יש שם דרך שחוצה מקירגיסטן לטאג'יקיסטן ועוברת במקביל לאפגניסטן, היא גם ממשיכה לסין, אנחנו לא נסענו עליה, זה דרך מאוד קשוחה מבחינת נסיעה, מבחינת נהיגה, אבל יפהפייה, מלא נופים, מלא הרים ושלגים, אגמים, נחלים, מקום כאילו מדהים. באיזשהו שלב נכנסנו לאזור שנקרא הוואחן קורידור, שזה ממש כבר על הגבול עם אפגניסטן. בחלק של הפמיר הייווי שנקרא ואחן קורידור. למעשה נמצא על הגבול בין טאג'יקיסטן לאפגניסטן. וכל מה שמבדיל בינינו לבין אפגניסטן זה נחל. אז אפשר ממש לעשות משחק. טאג'יקיסטן, אפגניסטן. טאג'יקיסטן, אפגניסטן. אפגניסטן, טאג'יקיסטן. לא אמרתי שזה משחק טוב, אבל אפשר. זה כאילו מתחיל מכיוון קירגיסטן באזור גבוה והררי וכזה אגמים והרים מושלגים ונעים, כאילו קר ורוח. למטה לוואחן וזה נהיה נוף אחר לגמרי. כן, מדברי יותר מאוד אפגני, נראה לפחות מאוד אפגני, מגניב כזה. כי מצד אחד טאג'יקיסטן, מצד שני רכס הרי הינדוקוש. הינדוקוש. הרגשתי מין הבדל נורא גדול כזה בין כמה שזה יפה לבין הקשיים שהתמודדנו איתם. לכל אחד מאיתנו זה היה קצת מנקודת מבט אחרת. לי היה בעיקר קשיים פיזיים, נגיד עם הגובה. כל החלק הראשון הוא גבוה לאללה, היה לי קשה לנשום אפילו שסתם היינו במקום וישנו. ולי יותר העניין של דאגה למרגול. נונסטופ. הייתה נסיעה מאוד מאוד קשוחה בשביל מרגול, גם אנחנו כבר די לקראת הסוף, אחרי כמעט 20,000 קילומטר, 5 חודשים שאנחנו נוסעים בה נונסטופ. והדרך הזאת שהיא מאוד מאוד קשה, פירקה אותה לא מעט. גם היה לנו את הפאנצ'ר הראשון, הפאנצ'ר הראשון, אני הייתי ממש מבואס אם לא היה פאנצ'ר בטיול הזה. וגם נפל לנו המגן חזירים, והיה עוד איזה... מרגול איבדה את האף. והיה עוד איזה כמה בעיות שנורא הדאיגו, כי באמת הדרך הזאת היא דרך שמצריכה סיבולת של רכב. נכון, לא היו לנו מפגשים אנושיים מאוד משמעותיים, אבל יש קטע כזה שאתה בפמיר, בטאג'יקיסטן בכלל, שכל הילדים צועקים לך הלו מרחוק. עכשיו, זה יכול גם לבוא מ3 קילומטרים, אתה בכלל לא רואה את הילד, אין לך מושג איך הוא קלט, מאיפה אתה ומה קורה, ואתה שומע הלו! מערכת החינוך הכניסה בתוכנית הלימודית את הלו לתיירים. מבוגרים שרואים אותנו, אז הם עושים את התנועה הזאת, ולפעמים, כן, גם עם הבטן. היינו בחג של הפמיר. נכון. איזה פארטי, היה טירוף. ואז אחרי דושן ונסענו לפאן, הרי הפאן, שהיו גם נורא יפים, חם. איך שאומרים אצלנו, תמיד פאן, בפאן. זה הרי הפאן. היה קשה עם החמורים. היה
חמורים. כשאלוהים רוצה להעניש אותך, הוא שם אותך בגלגול הבא חמור בטאג'יקיסטן. slowly dying, also clarified. We end where we begin, so let it wash over me. I'm ready to lose my feet. מסכנים. איזה נורא, חוץ מהאחד שניסה להוריד אותי. נראה לי הוא ניסה לנקום בבני אדם דרכי. השאר פשוט אומללים, זה היה נורא. כן, כן, זה שלהם. בכלל, טאג'יקיסטן היא מדהימה, היא יפהפייה מבחינת נופים. ממש. כן, חוויה מדהים. Everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. And it gets into your body, flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember our love. Da da dum da dum dum dum. Da dum dum dum. Da dum dum. אנחנו בלילה האחרון, בפמיר הייווי, האף שלי. כולם. שש עצים, לא רואים את זה. מרגול מצא לבית ללילה האחרון פה, ואנחנו ממש שכנים צופים על כפר אפגני מהצד השני. כל מה שמפריד בינינו רק נהר. הנהר בינינו לבין אפגניסטן. אוזבקיסטן. אוזבקיסטן. היינו שם מלא זמן. הרגשתי שניציתי לחלוטין. היינו שם 3 ימים. אבל 3 ימים שבהם היו חוויות, אי אפשר להגיד שלא. כן, אוזבקיסטן היא מדינה יותר של תרבות והיסטוריה וכזה 3,000 שנה אחורה וקהילה יהודית מאוד גדולה והיסטוריה לכל הדתות. כן, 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 לכולם. שזה מדהים. והיינו שם בשתי ערים, סמרקנד וטשקנט. סמרקנד היא יותר כזה ציורית היסטורית כזה, הרבה מבנים מוסלמים מפוארים. אני התמוטטתי שם, הגענו בלילה, בערב הראשון, לא יכולתי לדבר, איזה כמה שעות. בעצם כשהחיים הם בין 39 ל-49 מעלות חום 24 שעות ביממה, בלי מזגן זמין, המילה חום באמת מקבלת משמעות חדשה. כן. העיר העתיקה שלהם חמודה, יש להם רובע יהודי מגניב, עם בית כנסת יפה ממש, מעץ כזה, הכל מעץ, ספרים מאוד עתיקים, השמאי שם שהוא גם הרב וגם החזן, חמוד מאוד, מאוד מסביר. ככה זה כשכל היהודים בעיר מסתכמים ב-250 איש. כן. והיו לנו דמויות בגסטהאוס שם. כן, הבחור המבוגר הישראלי. אנחנו קמים בבוקר, שומעים צרחות, מישהו צורח, כאילו הוא הולך להרוג מישהו. אדם שואל את הבעלים של הגסטהאוס, מה קורה פה? הוא אומר, זה אורח רוסי, הוא מדבר כל בוקר עם אשתו. גם אנחנו ככה נהיו לה יום אחד. הלוואי. אני בעד. הלוואי. זה יהיה מגמת שיפור. ונורא נחמדים באוזבקיסטן, נורא רוצים לעזור, ומתלהבים כאילו שרואים תיירים. קיבלת סעיף במתנה? קיבלתי במתנה שער אורגני, בצבעים מפירות, לא יודעת מה הדיבור שם. כן, משהו כזה. כן, נורא חמודים. ובעיניי החוויה הכי מצחיקה באוזבקיסטן הייתה השוחד ההזוי ביקום במעבר גבול. הבחור בין הגבול, כאילו בין אוזבקיסטן לבין קזחסטן, היה שם בלגן אטומי, מלא מסעיות, אין מה לעשות, הם כולם עומדים, חלק מהם בכלל המנוע שלהם עלה, בלגן רציני, ואז באתי לבחור שם ואמרתי לו, תקשיב, חלאס, אני רוצה לעבור. אמר לי, אתה רוצה מסלול VIP? אמרתי לו, כן, מסלול VIP. אז הוא הדגים לי עם הדרכון שלי איך להביא לו את השוחד, לשים את הכסף בתוך הדרכון ולהביא לו את הדרכון סגור. הלכתי למכונית, לא היה לנו הרבה כסף בכלל, אז שמתי לו כלום, משהו כאילו בכסף טאג'יקי, אבל שווה ערך ל$2. והוא לא היה מרוצה מזה, סתם. אז אמרתי לו, תקשיב, אין לי כסף אחר. למרות שהיה לנו דולרים, אבל לא רציתי להביא לו. אז בוא, אתה רוצה גיפט? פתחתי לו אותה מאחורה, מסתכל, רואה מזרון שטח, קח את המזרון שטח. אמרתי לו, קח, תפדל בכיף, יש לנו אקסטרות. ואז הוא עושה לי על המזרון שטח, הוא מצביע, הוא כאילו דופק עליו כזה, ככה, עושה פאקינג, אוקיי? את זה לא הכרתי. גדול.
אז הוא קיבל בעצם מזרון זיונים קיבל. חדש. כן, שוחד של מזרון שטח. נייס. זה פלוב. על זה אנחנו חיים. Well, I don't know, this is the international blackout skin out anthem. Kiss and Major Lazer are the girl them wanting. Quite fit, baby. Skin out. I love when the girl them a wine and go down. Love when the girl them hands touching the ground. This is true. And I love when the girl them a twist and turn up. Love when the girl them a kick and cock out. Yes, I do. לא הצלחנו להוציא ויזה בקירגיסטן, טאג'יקיסטן, כי מסתבר שאנחנו מפגרים. לסין. לא לסין, הצלחנו. כן, כן. כי מסתבר שאנחנו מפגרים, היינו צריכים להוציא אותה בארץ. אמרו לנו אגב. אמרו לנו, הזהירו אותנו. התעקשנו. כמו כל לא. הדברים האחרים. פשוט. לא הקשבנו. זה לא, אפילו לא, זה פשוט לא שמנו לב. כן. כתבנו המלצות, לא הסתכלנו עליהן פעם אחת. אז החלטנו שאנחנו נוסעים למונגוליה. זה קטע טוב, זה קטע מדהים. יש. כדי לעשות שם, גם כדי לטייל שם, אבל גם כדי לעשות שם את הוויזה, אז אנחנו עכשיו בדרך. בדיוק חזרנו לקזחסטן. יש לנו כמה קילומטרים? עכשיו לא נשאר לנו עוד הרבה. 2,000. כן, 2,000 עד לגבול. אנחנו במרוץ. אנחנו רוצים להספיק להגיע כמה שיותר מהר למונגוליה. זה אומר לחזור לקזחסטן, ואז להמשיך לרוסיה, ואז לעבור למונגוליה. ואנחנו נכנסים עכשיו לתקופה של נסיעה, עם ביקור בקזחסטן, שזה נחמד, כמו לחזור הביתה. וזהו, ומשם אינשאללה לסין. אינשאללה. Что забыть нельзя, как прекрасно она, словно אהוב מוציא אותי בקלאס. מתחמם שם. הבנות קוראות לרחבה. ממש צפוף על הרחבה. живу красивая, как הבנות הצטרפו פה. миллион ночей день. С днем рождения, любви, доброго окружения, лучшего моего настроения и самых преданных друзей. С днем рождения, успеха, радости, везения, любых желаний, исполнения. יש לי חברה ואני אוהב אותה, הוא משתדל תמיד להיות איתה. יוצאים לרחוב, אני שם אפטר שהיא עושה דפיקות עם נעלי עקב, גם בשוק סואן אני והיא